Thank you.
אותי. מה, איזה חוויה? לא יודעת. כאילו, פסנתר עומד. זה דבר מוגבל, כאילו, אין מה לעשות. זה comes with the territory. ואיכשהו, כאילו, לא רציתי לנסות יותר מדי, לפני שאני מתחילה ממש לנגן. אבל מהכמה צלילים שעשיתי, הבנתי שיש פה המון עומק והמון עם מה לעבוד, ואיך הקליד יורד, זה לא דבר מובן מאליו, יש לו מסע שהוא עושה, ויכולתי באמת לחקור את זה, כאילו, עכשיו שניגנתי, ווואלה, בא לי עוד. חייבים את זה, חייבים את זה. זה שדרוג מתבקש לחלוטין במקום הזה. זה needs to be there. ניגנת לפסנתר בעמודים או כאילו יצא לך לחוות אותו? יצא לי. ומה את אומרת? אחת מהסיבות שאני לא מנגנת בעמודים הרבה. אז לא אמרתי את זה. אז אפשר להגיד שאם נביא את הפסנתר הזה נוכל לראות אותך יותר בעמודים? בדוק. זה כבר in the books.